היום אני הולך להכין פסטרמת הודו ביתית ללא חומרים משמרים בעזרת נינג'ה מהשנה, ומתכון זה מתאים לכל סוגי המעשנות. השלב הראשון הוא תהליך הבריין הרטוב, כאשר בעיניי הוא החלק הכי חשוב בתהליך הכנת הפסטרמה, אשר משנה את המרקם של הבשר למרקם שאנחנו מכירים בפסטרמה עצמה. המלח חודר בהדרגה אל תוך הבשר, מפרק את החלבונים, מרכך אותו, מעצים את הטעם ומסייע לשמור על העסיסיות שלו בתהליך הבישול. הבסיס לבריין הרטוב הוא רק מלח ומים, כאשר שאר התבלינים שאני מרבה להשתמש הם אופציונליים ויחדרו מילימטרים ספורים בשכבה החיצונית של הבשר. אני משתמש לרוב בתבלינים שנמצאים בהישג יד בכל בית, והם סוכר חום, זרעי כוסברה, פלפל שחור, אבקת שום או שום גבישי, פפריקה מעושנת, פלפל אנגלי, צ'ילי גרוס ועלי דפנה. במדריך זה אני משתמש בבריין גרדיאנט, כלומר כמות המלח הדרושה מחושבת לפי 4% מלח, כלומר 40 גרם לכל ליטר מים, והשראה של הבשר במשך יומיים במקרר. תחילה מודדים את כמות המים הדרושה בשביל לכסות את כל הנתחים במים. לפי הכמות הזאת נדע לחשב את המינון הדרוש של המלח לבריין. את כל החישוב של המינון של התבלינים והמלח תוכלו כמובן למצוא בבלוג עצמו. מעבירים לסיר קטן כמות קטנה של מים ואת התבלינים הדרושים לבריין. מבשלים על אש בינונית ומביאים לרתיחה. בזמן הבישול מערבבים את התבלינים במטרה להמיס את המלח ולפתוח את הטעמים והארומה של התבלינים. לאחר שהמים רתחו, מכבים את האש. זוכרים שמראש מדדנו את כמות המים הדרושה לבריין ומשם הרתחנו את כמות קטנה של מים? אז עכשיו שופכים חזרה את המים שרתחו לכלי המים שחושבו לבריין. זה בסדר אם נשאר לכם עדיין מלח בסיר? פשוט תערבבו את המים עד שכל המלח נמס. ועכשיו נעבור לשלב רישות הנתחים. אני אישית ממליץ לרשת עונה אחת של חזה הודו. אני לרוב משתמש ברשת אלסטית, אבל אפשר להשתמש גם בחוט קשירה. חשוב לציין ששימוש ברשת או חוט קשירה לא חובה, אבל עוזר לייצר צורה עגולה של הנתח וגם לשמור כמה נתחים ביחד. זה לא ידביק את הנתחים כמו בפסטרמות עשיות בהם משתמשים באנזים הדבקה. אפשר גם למצוא את המדריך לרישות וקישורים לרכישת הרשת בערוץ ובבלוג עצמו. אז תחילה הם מודדים את האורך הרצוי בשביל כמות הנתחים שיש לנו לרשת. ועכשיו פשוט מלבישים את הרשת על צינור אינסטלציה 4 צול שניתן לרכוש בכל טמבוריה. אפשר עכשיו לקשור את הקצה ולדחוס את הנתח היטב לקבלת צורה עגולה. משאירים מעט מרווח בין הנתח הראשון לשני. דוחסים פנימה את קצוות הנתח. קושרים היטב את הקצוות. מגלגלים מספר פעמים להפעלת לחץ ויצירת הצורה העגולה. וזהו, הנתח שלנו מוכן להיכנס לבריין. מומלץ מראש לקרר את המים הדרושים לבריין בעזרת קרח או אחסון מקדים במקרר לרמה של 4 מעלות, כך שניתן להכניס בבטחה את הנתחים למים. אחסון הבריין והנתח חייב להתבצע בתנאי קירור בין 0 ל-4 מעלות. שימו לב שחישבנו מראש את המים הדרושים לכסות את כל הנתחים. ועכשיו נשאר להכניס את הבריין למקרר למשך יומיים. לאחר יומיים, לאחר סיום תהליך הבריין, אנחנו מוצאים את הנתחים ושוטפים אותם קלות במים קרים. אפשר לראות לאחר תהליך הבריין שהנתחים שינו את צבעם, גם גדלו טיפה בגלל ספיגה של המים והמלח. לאחר מכן אנחנו מייבשים עם נהיה סופג ומכינים לשלב הבא. אנחנו מגיעים לשלב הטיבול אשר מוסיף רובד טעמים נוסף לשכבה החיצונית של הפסטרמה. אני לרוב משתמש בדבש המשמש כחומר הדבקה לשאר התבלינים, וגם משדרג את הטעם הפסטרמה במתיקות עדינה, אבל אפשר לחלופין להשתמש בחרדל לאותה מטרה. הבסיס שלי לפסטרמת הודו הוא דבש, פפריקה מעושנת ושום גבישי כמתואר כאן.
הגענו לשלב העישון. בשוק ניתן למצוא מגוון רב של פלטס אשר מקנים טעם העשן בהתאם לסוג העץ שנבחר, כמו עץ תפוח, דובדבן, אלון שנותנים טעם עדין, או איקורי, אלון ומסקית שנותנים טעם חזק יותר. כשאנחנו רוצים לעשן אנחנו בוחרים אופציית עישון. כאן יש לנו את המעלות ואת הזמן. בדרך כלל אני מעשן בטמפרטורות בין 80 ל-100, אז אפשר לבחור ידנית את הטמפרטורה של העישון, ומהשנה הזאת גם יורדת ל-60 ואפילו לעישון קר. המעשנה שכוונה ל-100 מעלות סיימה את תהליך הבעירה הראשוני, וזה הזמן להכניס את הפסטרמות. אחת עם דבש ופפריקה, והשנייה עם חרדל ופלפל שחור. אנחנו נשתמש במתחום שבאנו עם המעשנה, נגריל עצמו. מכניסים כאן את הפרוב אנחנו מכניסים לחלק העבה של הנתח, ממש לאמצע שלו, קדימה. אוקיי. הנה 75, הוא כבר זיהה שיש פרוב. פה 68 מעלות פנימית. למה 68? כי אם אני הולך למדריכים של FDA, יותר משרד הבריאות האמריקאי, ב-68 מעלות אחרי 2 דקות של המתנה, אני אגיע לאותו רף פסטור כמו שכולם רוצים להוציא ב-74 מעלות. וככה אני אזכה לנתח יותר עסיסי. עכשיו פנימית נמצא ב-10 מעלות, היעד שלנו הוא 68 מעלות, יש לנו עוד דרך. אז יש לנו פה 2 נתחים, תחשבו מעל לי פה נתחים שונים בעובי שונה, בגלל זה היינו צריכים יותר מפרוב אחד, במיוחד כשמדובר פה על שטח כמו שראיתם אצלי לא קטן, אנחנו יכולים להכניס פה הרבה יותר נתחים, אבל זה די מתבקש שיהיו עוד פרובים, נכון? אני גם רוצה למדוד את הדיוק של הפרוב של נינג'ה, וגם למדוד את חלל המעשנה. אז להשתמש במיטר, אלה מתחומים אלחוטיים. אנחנו נכניס גם בנתח השני, ונוכל עכשיו למדוד בעזרת אפליקציה את ההתקדמות שלהם. אז אנחנו נמצאים חצי שעה כבר לתוך הבישול, בואו נראה איך זה נראה בפנים. זאת ההתקדמות שאני רוצה לראות האמת. לא שרוף מדי, התקדמות איטית, וככה צריך. תראו, מבחינת העשן ממשיך לצאת מהאזור הזה. מאוד עדין, ריח מעולה, מי שאוהב ריח של עץ שרוף, אבל עץ שרוף כזה ברמה כזאת מאוד מאוד עדינה. בואו נראה מה קורה מבחינת תא הבעירה, או אזור של הפלט. עדיין יש פה לא מעט פלט, שזה מעולה, אחר חצי שעה. אנחנו נמשיך לעקוב עוד חצי שעה. אחד מהם כבר הגיע ליד, ותכף נראה מה התוצאה שלנו מתוך המעשנה, אחרי בערך 2 שעות של עישון. אחרי מספר דקות של מנוחה, הגענו סוף סוף לחלק של הפריסה. הדבר הראשון ששמים לב עליו זה הארומה המעושנת העדינה שכל פסטרמה ספגה. הלוואי ויכולתי להעביר לכם את הריחות שיש כאן במרפסת. אז יש לנו פה את הפסטרמות חזה הודו, עברו בריין לפי המתכונת שנמצא אצלי בבלוג, אחד עם דבש והשני עם חרדל. אפשר לראות שאולי טיפה בצדדים זה קצת טיפה יותר נשרף, תוצאה של קרמול, ועדיין חשוב לשמור על טמפרטורות נמוכות, low and slow, כדי גם לא לקבל תוצאה ממש של ברק יותר מדי שחור, מה שנקרא. אחת תוצאה, אתם יכולים לשים לב, הוא נראה סופר עסיסי, וכמובן, חזה הודו, נתח מאוד רך. בואו נראה מבחינת טעם. תסתכלו, תוצאה מאוד טובה, עשו היטב, טעם של עישון מורגש, עישון עדין מאוד מתאים, מאוד מחמיא לנתח הזה, וכאן יש שכבת פלפלים כזאת עם חרדל. באמת פסטרמה עשויה באופן מדויק, גם מאוד טעימה, מרגישים את הטעם מושן, מרגישים את החריפות של הפלפל, בדרך כלל השכבה החיצונית היא הכי טעימה, אין מה לעשות, היא סופגת הכי הרבה עשן. ועכשיו רק נשאר להכין את הכריך וליהנות מפסטרמה מעושנת ביתית ללא חומרים משמרים. אם אהבתם את הפרק, תעשו לייק ותשקלו להירשם לערוץ על מנת לעקוב אחרי תוכן חדש. נתראה בפרק הבא.